להחשיך עיניהם של ישראל בתורה. למה כתוב להחשיך עיניהם של ישראל בתורה? למה לא להחשיך עיניהם של ישראל מהתורה? פעם חשבתי על זה, אתם יודעים מה התשובה שעלתה לי? להחשיך עיניהם של ישראל בתורה, זאת אומרת רבותיי, לא מהתורה, שיחשו לך את העיניים ואתה לא תראה תורה. לא, בתוך התורה לעשות לך חושך. להראות לך חלילה שזה משהו חס בשלום חסר ערך. ישר, שייך לפעם, בר מינן. זה ביום העולם מתקדם, אנחנו בשנות ה-2000. היום כבר יש כל מיני מדע. יש מדענים, יש מעדנים, מעדן שוקו, וניל, יש כל מיני דברים. הלו, תתעורר, אתה בשנת ה-2000. איפה להתעורר? כולם רדומים, אתה אומר לי להתעורר. אני ישנה ולבי ער, אם יש מישהו בעולם ער, זה שוחז בספר הזה. רבותיי, להחשיך עיניים של ישראל בתורה זה להגיד לך, אתה ישן. אתם חשוכים, אנחנו נאורים. רבותיי, אם הרחוב של היום זה נקרא להיות נאור, עדיף למות. זה נקרא להיות נאור. להיות בתוך סמים, בתוך אלכוהול, בתוך קטטות, בתוך תככים, בתוך בלגנים, בתוך שנאה, למטה, בתוך סרטים שמובילים אותך לגיני גנם. הכל מגעיל, הכל פרוץ. חיי הבית הם לא חיי בית. אישות זה לא אישות. האישה, העיניים שלו שמה, בעל עיניים שלו שמה. ואני לא בא בטענות לאף אחד, כי זו המציאות. אי אפשר לחיות אחרת. אם אני הייתי ברחוב, גם אני הייתי כזה. הייתי הולך, חפש כל היום, מישהי אחרת, מה, נמאס כבר. איך אמר לי פעם מישהו, הרב, מה אני אעשה? אני נשוי, אבל אני רוצה מישהי אחרת, אני אגיד לך את האמת, אני מחפש. אמרתי לו, למה? אתה נשוי. אומר לי, אני רוצה פרפרים בבטן. אמרתי לך, פה פרפרים, איך הפרפרים שם תקבל דבורים בבטן שלך. פרפרים אתה רוצה. תמיד, אנשים רוצים ריגושים. נגמר לו הריגושים משתו, מה הוא יעשה? חלס, התרגלנו. התורה מלמד לך איך לא מתרגלים לכלום. איך נהנים מהקיים, איך שמחים במה שיש. אם האדם לא יסתכל בחוץ, אז הוא יהיה שמח במה שיש לו בפנים.